יש מוקצה מחמת גופו, כמו שהסברנו שזה אבנים, צרורות, מעות, חול, חתיכות עץ, בקיצור כל דבר שאין עליו שם כלי, נקרא המוקצה מחמת גופו. והסברנו שכאשר אדם רוצה לקחת דבר שהוא מוקצה מחמת גופו ולהשתמש בו בשבת, זה אסור. אלא אם כן, ייחד אותו מערב שבת לכך. האם צריך איחוד לעולם, או שמספיק איחוד לשבת אחת? מרן כותב בסימן שינחת שזה תלוי. אם זה באמת דבר שהדרך שלו להשתמש באותו דבר כך, בני העולם רגילים להשתמש בו כך, מספיק איחוד לשבת אחת. אבל אם אין דרך להשתמש בדבר הזה לדבר, למצב המסוים הזה, צריך איחוד עולמי, שאם לא כן, זה לא מועיל. ולכן, אדם שרוצה לייחד אבן כדי להחזיק בה את הדלת שלא תיסגר, כן? מכיוון שזה כן דרך, כתבו הפוסקים, שזה כבר דבר שמספיק אפילו איחוד לשבת אחת. או אם ישתמש בה בימות החול כך פעם אחת, האבן הזאת כבר יצא מדין מוקצה, ומילא אפשר להשתמש בה בשבת ולהרים אותה ביד ממש, כי זה נחשב כבר ככלי שמלאכתו ליתר. זה כך הדין לגבי אבן, או מרן כתב, אם אדם ייחד. אם אדם ייחד, למשל, מקל, לאיים בו את התינוקות. בזמנם היו מיימים על התינוקות עם מקל, גם זה דינו ככלי שמלאכתו ליתר. כן, ומותר להשתמש בו בשבת בזמן שייחד אותו ביום חול. אמרנו שפטיש, צוות, כל כלי שמלאכתו לאיסור, דינו שמותר לצור גופו במקומו. תהיינו לצור גופו, אם אני צריך את גוף הכלי, למשל אני רוצה צוות כדי לשבור בו אגוזים, או פטיש לשבור בו אגוזים, או קרדום לחתוך בו את הדבלה, דהיינו גרזן, רוצה לחתוך בו את הדבלות. כל הדברים הללו למעשה שאני משתמש בהם לצורך מלאכה מותרת, בכלי שמלאכתו לאיסור, מותר. אפילו שיש לי כלי שמלאכתו ליתר ואני יכול להשתמש בו. כך כתב מרן הרב עובדיה תשובה בחזון עובדיה חלק ג', שלא פסק כמו מגן אברהם. מגן אברהם אומר שאם יש לי כלי מיוחד לשבור אגוזים, באמת המשנה ברורה בביאור הלכה דן לגבי, אתם יודעים, יש מפצח אגוזים כזה שזה מעץ, שמים את האגוז ומסובבים כזה, מסובבים ידית וזה עולה על האגוז ושובר אותו, שהוא דן אם זה מותר להשתמש בזה בשבת או לא, ולהלכה הכריע שזה מותר. אחד שיש לו עכשיו מפצח אגוזים, רוצה בכל זאת לקחת פטיש, מותר או אסור, מגן אברהם צידד לאסור, ולהלכה, מרן הרב עובדיה לא פסק עם אותו, אלא אמר שמותר, אפילו אם יש לי מפצח אגוזים רגיל, מותר לקחת פטיש אם זה נוח לי, ולהשתמש בו. כלי שמלאכתו לאיסור, כמו שאמרנו, מותר לצור גופו במקומו, מה זה מקומו? מפריע לי המקום, מותר לי לקחת אותו ולהזיז אותו מאותו מקום כדי שלא יפריע לי. וכיוון שהוא בידי, מותר לקחת אותו לכל מקום שירצה. והדין הוא כך גם אם אדם מרים מוקצה בטעות בשבת, שאסור להרים אותו, כל זמן שהוא בידך כבר הרמת, מותר לשים אותו בכל מקום שאתה רוצה. כן? מותר. גם כלי שמלאכתו לאיסור, לקחתי אותו לצורך גופו, לקחתי אותו לצורך מקומו, מותר לקחת אותו לאן שאני רוצה, מותר להעביר אותו גם מיד ליד. אפילו להעביר ליד השנייה גם מותר, כך פסק מרן הרב עובדיה, מותר להעביר מיד ליד. אדם שאוכל גרעינים בשבת צריך לשים לב שהקליפות של הגרעינים, בפרט אם זה גרעינים שאין עליהם מלח, אז הקליפות הן מוקצה גמור, כי אין להם שום שייכות של מאכל בהמה אפילו, ולכן אדם שאוכל גרעינים, אז בזמן שהוא מפצח זה בידו בסדר, יזרוק אותו, אבל להעביר ליד השנייה כמו שיש כאלה לוקחים קליפות ושמים ביד השנייה, זה אסור לגמרי, מי יתיר לך להחזיק עכשיו ביד קליפות? זה מוקצה? לכן אלה שעושים כך צריכים לדעת שזה אסור. ולהעביר קליפה אפילו מיד ליד. זה ביד הזאת פיצחתי בסדר, ולהעביר ליד השנייה, כתב משנה ברורה שזה אסור. לכן צריך לשים לב לדבר הזה, כשאדם אוכל גרעינים, שלא יעביר הקליפות מיד ליד. בפיסטוקים זה ודאי יותר קל, כי הפיסטוק הרבה עמוס במלח, אז ממילא אם יש עליו מלח זה יותר קל קצת, יש הרבה אפילו לוקחים את הקליפה של הפיסטוק ואוהבים למצוץ אותה, אז זה עדיין נידון כמאכל, ולכן שם זה הרבה יותר קל. עכשיו, לגבי כלי שמלאכתו לאיסור, אמרנו שאסור לטלטל אותו מחמל אצל. מה זה ההגדרה של מחמל אצל? זאת אומרת, מחמל אצל זה כל דבר שהוא לטובת הכלי. דיינו שלא יישבר, שלא יגנב, שלא ינזק. אסור לטלטל אותו. אסור לטלטל אותו בדרך הזאת. למה?
זה הכלל שקבעו חכמים, רק בכלי שמלאכתו להיתר, מותר לצורך כזה, שלצורך גוף הכלי שלא ינזק ולא יאבד, מה שנקרא מחמל לצל. אבל בכלי שמלאכתו לא איסור, אסור. לכן אם יש לך פטיש במרפסת על הרצפה, ואתה גר בדירת קרקע והשער שלה בחצר פתוח, אתה רוצה להכניס את הפטיש הביתה כדי שלא יגנב, הדין שזה אסור. אבל אתה יכול לעשות פטנט. דהיינו, ללכת להביא אגוזים, ועכשיו ללכת להביא את הפטיש ולשבור אותו איתם, ועכשיו הנה נמצא שלכנסת את הפטיש לתוך הבית, ולאחר מכן מותר לך להחזיר אותו למקומו, בלי שום בעיה. זה כמו שאמרנו, אז זה מותר. או, כמו שכתב מרן, יש, מרן בסימן שנחת כותב, יש מי שאיתיר לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור על ידי כיכר או תינוק. אז אפשר להניח על זה דבר המותר, על הפטיש, ולטלטל אותו לצורך שלא יישבר או לא יגנב, לא יובד, וכן על זה הדרך. טוב, יש למישהו איזו שאלה? לגבי מוקצה, כן. לגבי בין המצרים. בין המצרים לספרדים מותר להתגלח ולהסתפר כרגיל. האיסור לספרדים להסתפר ולהתגלח זה רק בשבוע שחל בו תשעה באב. ולא מראש חודש, אלא משבוע שחל בו תשעה באב. אנחנו עולים מדרגות, לצערנו, הלוואי שהמדרגות האלה, דרגת תביר בעזרת השם, ישברו המדרגות, שלא יהיו לנו את המדרגות האלה, אבל בימים בין המצרים זה הולך ועולה. בהתחלה זה ימים בין המצרים, שאסור לשמוע מוזיקה, מותר להתחתן, ספרדים מתחתנים כרגיל, אשכנזים לא מתרגלים, מתחתנים, ספרדים מסתפרים ומתגלחים, אשכנזים לא. ובקיצור, מה שאסור זה לשמוע מוזיקה, מה שאסור זה לברך שהחיינו בימים הללו, אם לא בשבתו שבינתיים, ששם זה מחלוקת, כן? ואחר כך עולים עוד דרגה שזה מראש חודש אב. מראש חודש אב לא אוכלים בשר, כן? זה נעזר לנו בשר, ואחר כך עולים עוד דרגה, זה שבוע שחל בו תשעה באב, שאז אסור לחבס, ואסור להתקלח, כן? ואסור להסתפר ולהתגלח. אחרי זה אנחנו עולים עוד שלב, זה בסעודה מפסקת, ששם אסור לאכול שני תבשילים, אחר כך עולים עוד שלב שאסור לאכול כלום, נכנסים לצום. למעשה זה הולך ועולה, בעזרת השם נתברך, אנחנו מקווה שבעזרת השם בקרוב ייבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. מה קרה לכולם היום? תשעה באב? עוד לא הגיע. אין איסור ללכת לבריכה ולא לים בימים בין המצרים. אם זה ברכה וים מעורב, אסור ללכת כל השנה, ואם זה לא מעורב, אז מותר ללכת, אבל צריך לדעת שזה ימים של סכנה, מידת הדין מתוחה בהם, צריך מאוד להיזהר מכל מיני טיולים מסוכנים כל השנה, וכל שכן בימים הללו, שהמלאך המוות מקטרג בשעת סכנה, בימים הללו זה ימי דין, לכן להיזהר. מי שהולך לים, שיזהר, לא ייכנס לעמוקים, רוצה להתרחץ במים, בחוף, ככה לשחק, להיכנס למים קצת, להשתכשך, זה בסדר, אבל להיכנס לבפנים, לעומק, צריך לדעת שזה דבר מסוכן. כל השנה, ובפרט בימים הללו, כדאי להימנע. כן, אנשים שוכרים טייל בצפון, שוכרים טייל מסלולים. כדאי בימים הללו לצנזר ולא לעשות את זה. לחכות לאחר תשעה באב. מצד הדין אין איסור, עוד הפעם. מצד סכנה, כדאי להימנע. מרן כתב אפילו בשולחן ערוך, שאפילו האבא לא יכה את בנו בימים הללו, והרב לא יכה את תלמידו. למה? כי מאחוריו עומד מלאך רוצה להזכיר אפילו את שמו, והוא מחכה רק שתעשה טעות, והמכה הזאת יכולה להיגמר, אפילו שהיא מכה קטנה, הוא בא והורג את אותו בן אדם שעומד שם, הוא נותן לו מכת מוות. אז פשוט לא לשחק עם ידיים בימים הללו, כי התוצאות חס ושלום יכולות להיות הרות אסון.